טוב, בואו נתחיל, חבל כל רגע. חשבתי שהוא יגיע, הוא לא מגיע היום. לא, הוא לא מגיע. אני איחרתי כי דיברתי איתו. בואו נתחיל, חבל כל רגע. המדרש אומר, רבי יהושע דסכנין, בשם רבי לוי, ארבעה דברים יצר הרע משיב עליהם, דכתיב בהם חוקה. יש ארבעה דברים שהיצר הרע מעורר עליהם, שכתוב בהם בתורה שהם חוקה. מה זה ארבעה דברים בהם? אשת אח, שזה מצוות ייבום, ושעיר המשתלח, ופרה אדומה. אשת אח דכתיב, ערוות אשת אחיך, לא תגלה. כתוב שאסור להתחתן עם אשת האח, אדם שיש לו אח, רוצה להתחתן עם אשתו, אסור. ובלא בנים, אם לאיש הזה נפטר, האח נפטר בלא בנים, אז כתוב יבמה, יבוא עליה. אז מותר להתחתן עם אשת האח. אסור להתחתן בדרך כלל עם אשת האח. אבל אם הוא נפטר בלא בנים, אז יש מצווה להתחתן עם האישה הזאת. אז אחד מהדברים שיצר הרע משיב עליהם, שזה לכאורה זה סתירה, אם כתוב שאסור להתחתן עם אשת האח, מה קרה אם יש פתאום, אין לו ילדים, פתאום מותר לעשות? והיצר הרע מבלבל אותנו בזה, אומר, הנה, אתם רואים, פה אסור, פתאום מותר, פתאום אסור, פתאום מותר, משהו כאן לא ברור. באמת המצווה הזאת, מצוות הייבום, זה מצווה שהיא קשה להבנה, קשה להבנה בשכל אנושי, קשה להבנה מה זה העניין הזה. ספר החינוך, כן, כשהוא מונה את המצוות, אז הוא מבאר את המצווה הזאת, אני אקרא בקצרה מה שהוא אומר, משורשי המצווה. לפי שהאישה אחר שניסית לאיש, הרי היא כאחד מעבריו, שכן היא חייב הטבע מפני מעשיו הראשון שלוקחה אחת מצלעותיו ממנה, וממנה בנה לו אלוקים אישה. איש ואישה זה כמו בשר אחד. כי הרי אדם הראשון, לפני שהוא, לפני שחווה נוצרה, אז הם היו הרי גוף אחד, זה מתוך הגוף שלו. זאת אומרת, הם בעצם גוף אחד. טוב. והאיש שמת בלא בנים, אדם שמת בלא ילדים, למלאות מקומו בעולם לעבודת בוראו, ואין זכר לו, אדם שלא הוליד ילדים, אין מי שממשיך את עבודת השם שלו, הוא נפטר, ואין לו המשך. זולתי זאת האישה שהיא עצם העצמה ובשר מבשרו. אמנם אין לו זרע, אבל אשתו שהיא חלק ממנו, בשר מבשרו ועצם העצמה, היא כן חיה עדיין בעולם. היה מחסדי האלוקים להקים לו זרע ממנה על ידי אחיו שהוא גם כן כחצי בשרו. הרי האח זה גם בשר כמו אבא, כמו האחים. זה דם. והאישה היא גם כן בשר מבשרו. אז לוקחים את השני אלה שהם קשורים אליו, כדי שיהיה ממלא מקומו ועובד בוראו תחתיו, ויזכה על ידו בעולם הנשמות, ואז יוולד ילד, והילד הזה נולד בעצם משניים שהם בשר מבשרו. והילד הזה יהיה במקומו, והוא ימשיך את העבודה שלו. שכן אמרו חז"ל, ברא מזכה אבא, בן מזכה את האבא שלו. כשאדם עושה מצוות בעולם, אז ההורים שלו בעולם האמת מזדקים, כי הרי איך הוא הגיע לעולם? הם הולידו אותו. אז הם הולידו אותו, אז הוא ממשיך אותם. כל מה שהוא עושה, זה בזכותם, זה מזכה אותם. וכמו כן, האח החי אשר הוליד הבנים מן היבמה, גם אליו חלק בהם, וזוכה גם הוא בזכותם. האח החי, כן, שנושא את היבמה, הילדים אליהם גם שלו, אז גם לא יש זכויות בילדים האלה. אמנם לא יהיה כל הזכות, כי גם אחיו ייטול חלקו בשביל החלק הגדול שיש לו בהם, והיא האישה שנפלה לחלקו בתחילה. אמנם גם האח החי שנושא את היבמה, גם הילדים האלה הם ילדים שלו, גם לא יש זכויות בילדים. אבל הילדים האלה יש גם לאח המת חלק בו, כי הרי הם נולדו מהאישה, והאישה היא בעצם נפלה לחלקו של האח המת, והיא בעצם מעצמה והוא בשר מבשרו שלה, אז בעצם הילדים הם כמו שותפות של שני אחים, זה בגלל אשתו וזה בגלל שזה הילדים שלו. ולפי זה כשאומר כתוב הידע עונן כי לא יהיה הזרע, כתוב בתורה שאצל תמר הייתה נשואה לער, וער מת, ואז יהודה אמר לתמר שתתחתן עם עונן,
וכתוב בתורה, וידע עונן כי לא, לא יהיה הזרע. כאילו הילד לא יהיה שלו כביכול. עניינו לומר כי כל זכות הזרע לא יהיה לו, שאחיו יטול חלק. עונן אמר, אני הוליד ילד שהילד הזה הוא לא 100% שלי, יש כאן חלק לאח. גם כי אולי שעיקר הזכות לאח המת, לפי שהוא כבעל הקרקע והאח החי כאריס. הוא אומר, יכול להיות אפילו שעיקר הזכות היא לאח המת, הילד הזה הוא יותר נחשב של האח המת יותר מאשר האיש החי. למה? כי האח החי הוא כמו אריס, אריס שיורד לקרקע. דיברנו, כן, שנו פתאום זה נקרא ארץ, כן? אריס הוא הרי מאבד את האדמה. וכעניין שידוע באריסים, שיש מהם שיתנו הזרע משלהם, יש כאלה אריסים שאפילו הם צריכים להביא את הזרעים, לזרוע, ומה שגודל, חלק הם לוקחים וחלק, בעל השדה לוקח. ודעתי, אומר ספר החינוך, שיש במצווה זו עיקר גדול וטעם נכון אמיתי אצל המקובלים. אומר, אני אומר לכם רק על פי הפשט, אבל אומר, אני יודע, יש גם, למקובלים יש בזה הרבה הרבה תורה מה לספר על הדבר הזה. אסמוך על מה שכתבתי בראש ספרי. כאן תראו את הענבה שלי בספר החינוך, הקדמון, תראו איזה ענבה הייתה לו. אסמוך על מה שכתבתי בראש ספרי וערכתי שם התנצלותי. שם כבר התנצלתי. לבא לחסוך עצמי מכתוב כל מחשבותיי בפשט טעם המצוות. אני יודע שיש טעמים נשגבים בכל מצווה ומצווה בתורה, אבל אני אמרתי, אני אכתוב לפי ערכי פשט הדברים, דברים פשוטים. לעורר רוח הילדים, לשאול בהם אל גדוליהם ומוריהם, כדי שהילדים ילמדו את מה שאני כותב, את הפשט, וזה יעורר אותם לשאול את השאלות הנכונות ולקבל את התשובות היותר עמוקות. מתוך העסק בהם אולי יתגלגל זכות על ידי לגלות אמיתת ענייניהם ואזכה אני במקומם עמהם. ואולי בזכות זה שהילדים ילמדו את מה שאני כותב את הפשט, אומר ספר החינוך. אז הילדים האלה יגדלו וישאלו את הרבנים שלהם, את המורים שלהם, טעמי הדברים יותר בעומק. אולי בזכות זה גם לי יש זכויות שאני עוררתי אותם ללמוד את הדבר כמו שצריך, אז יהיה לי זכויות ואולי גם אני אזכה להבין את אותם טעמים. תראו את הענבה איך שהוא כותב את ה... אז ספר החינוך כותב לנו בקיצור על דרך הפשט, הוא אומר, אדם מת בלא בנים, אין לו מי שימשיך אותו, וזה העולם. בורא עולם ריחם עליו, אמנם בתורה אסור לשאת אשת אח, אבל כאן, בגלל ההכרח הזה, בגלל הצורך הזה, שיש אדם שמת בלא בנים. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אשתו שהיא עצם מעצמיו ובשר מבשרו, היא בעצם הוא זה היא והיא זה הוא. הוא אמנם איננו, אבל היא נמצאת. אז היא תתחתן עם אחיו, שגם הוא עצם מעצמיו ובשר מבשרו, הם אחים. ביחד הם יולידו בנים, והבן הזה זה יהיה על שם האח המת. זה על דרך הפשט. הרמב"ן, הוא אומר, העניין, סוד היבום, סוד גדול מסודות התורה. סודות נשגבים. בתולדת האדם, וניכר לעיני אשר נתן השם להם עיניים לראות ואוזניים לשמוע. מי שיש לו עיניים לראות ואוזניים לשמוע, קולט שיש פה משהו. והיו החכמים הקדמונים קודם התורה, עוד לפני שניתנה תורה בהר סיני, יודעים כי יש תועלת גדולה ביבום האח ואחריו הקרוב במשפחה. סוד היבום היה ידוע עוד לפני שניתנה תורה לעם ישראל. והיו נוהגים לשא אשת המת הקרוב מן המשפחה, הם היו ככה בבין דאגים, אדם שמת בלא בנים, אז האישה הייתה מתחתנת עם מישהו במשפחה. ובמדרש רבה אמרו, כי יהודה התחיל במצוות ייבום תחילה. הראשון שעשה את המצווה הזו זה היה יהודה. כי כאשר קיבל סוד מאבותיו, הוא קיבל את ההבנה הזאת שיש עניין גדול בזה, נזדרז להקים אותו. ויהודה אמר לעונן, שהוא היה אח של ער, אמר לו, ער מת בלא בנים, בוא תתחתן אתה עם תמר. וכאשר התורה אסרה אשת קצת הקרובים, רצה הקדוש ברוך הוא להתיר איסור אשת האח מפני היבום. כשניתנה תורה, אמר הקדוש ברוך הוא, ייבום יש. לא עם שאר הקרובים, רק עם אש, רק עם האח. אח הנפטר. את זה הפינה הזו בורא עולם השאיר בתורה. אבל הסוד של היבום, הרעיון היה כבר עוד קדום עוד לפני כן. ידעו מהסוד הזה. אז כדי להבין קצת יותר בעומק, אנחנו צריכים פה את המקובלים. סוד גדול, אנחנו לא מקובלים, אבל ככה קצת נגרד, ככה... אומר הזוהר הקדוש, אני קורא אותו בקצרה. רבי שמעון אמר, בואו ראה עד כמה טיפשים האנשים שלא יודעים ולא מסתכלים לידע רוחותיו של הקדוש ברוך הוא. אנשים חיים בעולם ולא שמים לב, אפילו מה הם רואים. הקדוש ברוך הוא עשה את האדם בצורה עליונה. כולו בחוכמה. חוכמה.
אם ניקח את המילה חוכמה, חת, מם, חף, אי, וניקח את הכל, וזה נקרא גימטריה במילוי, את האות חת, כשאני אומר את המילה, את האות חת, אני אומר חת יוטב, נכון? חת. כשאני אומר מם, שומעים מם, מם, פעמיים ממים. זה נקרא מילוי, מילוי האות. כשהמילה היא בתוך, כשהאות היא בתוך מילה, שומעים רק את התנועה הראשונה, חו, שומעים את החת, חו, מם שומעים מה. אבל כשהאות עצמה היא במילוי, אז חת זה חת יוטב, זה הגימטריה המלאה של ה... אז חת, הגימטריה של התו זה 400 יוט, זה 10, וחת זה 8, אז זה 418, זה הגימטריה המלאה של האות חת. אם לוקחים את החת, חף, מם והי במילוי, מחברים את כולם ביחד, אנחנו נקבל תרייג. אדם נעשה בחוכמה. חוכמה בעצם זה תרייג. תרייג זה רמח איברים ושיסה גידים. זה הגוף של האדם. בחוכמה. פשוט. המילה חוכמה מציירת את האדם. והכניס בו נשמה קדושה. והנשמה הקדושה יש לה קשר לכל הרמח והשיסה איברים והגידים. כדי ללמד האנשים ללך ברוחות התורה ולשמור פיקודיה כדי שיתקנו כראוי. קיבלנו תורה שיש בה תרייג מצוות, וקיבלנו גוף שיש בו תרייג איברים, רמח ושיסה. וזה החוכמה, שהתורה היא כנגד בדיוק הגוף, מתקנת את כל הגוף, כל הפרטים שבגוף. מי שיש בו נשמה קדושה צריך להרבות דיוקנו של מלך העליון בעולם, וכמו הנהר שנותן ממה ולא פוסק לעולם. לכן צריך אדם שלא יפסיק מקורו בעולם מלעשות פירות, אדם צריך להוליד ילדים. למה? קיבלת דבר שהוא בחוכמה, תרבה את זה, תרבה את זה, תוליד ילדים. ואם לאו, מי שלא רוצה להתחתן, לא רוצה להוליד ילדים, הקדוש ברוך הוא עוקרו. זה שלא רוצה לישא אישה, אדם שהוא לא רוצה להתחתן. או שנסע ולא עלה בידו להוליד, יש כאלה שלא לא מצליחים להוליד ילדים. אתה עושה הכל אבל לא מצליח. אז שניהם בעצם אין להם ילדים. אומר הזוהר, אלו שני הפכים, הם לא אותו דבר. לשניהם אין ילדים, אבל זה שני הפכים גמורים. זה שלא עשה פירות, אין לו תקנה לעולם. זה שלא רצה, אין לו תקנה לעולם. מעוות לא יוכל לתקון. משום שלא נסע אישה ולא עשה כפריה וריביה. האדם הזה, שם ישמור. וזה שהשתדל ונסע אישה ומת בלא בנים, יתוקן על ידי איבום. זה אדם אחר לגמרי, יש לו תיקון. וזה שלא השתדל, שלא, זה שלא רצה להתחתן, כשיוצא מזה העולם, לא ייטול חלק בעולם ההוא, ונשמתו לא תהיה במקום, במקום כל הנשמות, ונגזר דיוקנו משם. זה שכתוב, אני חרטה, נפש ההיא, ולפניי. ממה זה אדם שלא רצה להתחתן ולא הוליד ילדים. שאל רבי חייא, וזה שהיה שלם והשתדל בתורה יומם ולילה, היה אדם באמת צדיק, ישב ולמד תורה הכל, וכל עבודתו לשם הקדוש ברוך הוא, והשתדל ולא זכה לבנים. לא נולדו לו ילדים. או שהיו לו ומתו, מהו לעולם הבא? מה עם האיש הזה? אין לו ילדים. אמר לו רבי יוסי, עבודתו ותורתו מגינות עליו בעולם ההוא. אמר רבי יצחק עליו ועל שכמותו, כגון רבי יוחנן, שהיו לו בנים ומתו. רבי יוחנן היו לו 10 בנים. כל הבנים שלו מתו בחייו. סבל הרבה יסורים. וכגון רבי חזקיה, שהיה עקר, בכלל לא נולדו לו ילדים. עליהם כתוב, ככה אמר השם, לסריסים, אשר ישמרו את שבתותיי, ובחרו באשר חפצתי, ומחזיקים בבריתי, ונתתי להם בביתי ובחומותיי יד ושם טוב מבנים ומבנות. שמעולם אתן לו, אשר לא יקראת, לא אליהם קראת. אין לו ילדים, אבל קראת לא יהיה לו. אז רואים כמה חשוב הנושא הזה של הוליד ילדים. יש פה עניין, מי שלא מרבה את זה, הזוהר אומר, זה עליו נחרט. נחרט, השם ישמור. אז קצת מתחילים לראות כמה חשוב לאדם שלא זכה להוליד ילדים. מה? בילדים. למה מגיעה מצוות הייבום? למה זה כזה חשוב? אז אין לו ילדים. לא, אין לו ילדים, זה חמור מאוד. צריך שיהיה לו. הרי מהם נאמר, כן, גם זוהר. אך מאבם אשת אח, כדי שלא יובד מהעולם הבא. גם הוא אומר. כדי שאדם יוכל של עולם הבא. אין לו ילדים. איך יהיה לעולם הבא בלי ילדים? מאבים את האישה שלו. כמו סוד שאמרו, מה שאסרתי לך כאן, התרתי לך כאן. הרבה דברים בתורה שהם אסורים, אז יש דבר דומה שיהיה מותר. אסרתי לך כלאיים, אסור לעשות שעטנז, בגד שעטנז, צמר ופשטים אסור. התרתי לך כלאיים בציצית,
מותר שהבגד יהיה צמר והחוטים יהיו פשטן, או בגד פשטן והחוטים צמר, בציצית זה מותר. אסרתי לך אשת אח, התרתי לך יבמה. ואז אומר הזוהר, מה זה הדלה, מה זה דומה? כגון מרכיבים תפוחים ודקלים מין במינו, ואסור להרכיב מין בשאינו מינו, שני סוגי מיני תפוח, מותר לעשות אכלאה ביניהם. אבל אסור לקחת תמר ותפוח לעשות אכלאה, זה כלאיים, אסור לעשות דבר כזה. אבל מין במינו מחליאים. וכתוב, כי אדם עץ השדה, האדם זה גם עץ. וביבמה מרכיבים מין בשאינו מינו. אשת אח, אסורה לאח. זה מין בשאינו מינו, אסור לה להתחתן. כאן מרכיבים מין בשאינו מינו, למה? כדי שלא יובד נפש המת, ולא ימחה שמו מישראל. וזהו סוד הגלגול. אופה, פה עכשיו פה גלגולים. פה מגיע הנושא של גלגולים. אומר הרמק. הרמק זה רבי משה קורדוברו, הם גדולי המקובלים, בדורו של האריזה. הנה י"ב שבטים היו בשביה תחת ממשלת לבן הארמי. היו חלקים ניצצות של קדושה של עם ישראל, אבל זה היה בבית של לבן הארמי, רשע אשר ורשעים. מפני שהיו נשמות מפוזרות ממקדם מחטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון התערבב הטוב והרע. חלקים מהרע נכנסו לתוך הטוב, וזה הרשעים שבתוך עם ישראל. וחלקים מהטוב נכנסו בתוך הרע, וזה הגרים שיש בגויים. יש ערבוב. אז י"ב שבטים איפה היו? אצל לבן הארמי. ואין הקליפה משלחת מה שתחת ידה אם לא בתמורה. הקליפה, הצד הרע שבעולם, הרוחני, הוא לא מוכן לשחרר את החלקים הטובים שאצלו בלי שהוא מקבל משהו בתמורה. אין חינם. וזה סוד פדיון אח ביבום אשתו. אומר הרמק, וזה לכן, כן? אדם מת בלא בנים, זה השם ישמור, יש כאן משהו רוחני גרוע מאוד שקרה. כשיש לנו כזה מקרה, אנחנו רוצים להציל, כן, את נשמת האח, הסיטרא אחא לא מוכנה לתת את זה בקלות. זאת אומרת, אני רוצה משהו. מה עושים את זה? בצורה שנראית באיסור. מה זה הצורה שנראית איסור? האיסור שנראה פה זה מצוות היבום, כי הרי אסור לשאת אשת אח. אשת אח היא אסורה. שסוף סוף קימה לנופל הזה תחת ממשלת החיצונים. אותו אדם שמת בלא בנים, השם ישמור, אין עולם הבא, הוא נפל לתוך לחיצונים, לצד הסדרה אחרה. איך נוציא אותו משם? הקליפה לא מוכנה לשחרר בקלות, כי אם רק אם זה בתמורה, שיהיה כאן משהו ייראה לא טהור. אמרה התורה, נתיר אשת אח. ולכך לא היה כוח ביד יעקב לפדות י"ב נשמות קדושות מתחת ממשלת לבן הארמי, אותם ניצוצות קדושה של עם ישראל היה עצם לבן הארמי. אי אפשר להוציא את זה משם בלי שלבן הקליפה רוצה משהו. אם לא על ידי שתי בנותיו, ולזה נשא שתי אחיות. ולכן יעקב אבינו נשא שתי אחיות. בתורה הרי אסור לשאת שתי אחיות. אז הוא יודע לפני מתן תורה. אבל הדרך להוציא, כן, את י"ב שבטים תוך הקליפה צריכים לעשות את זה על ידי משהו שנראה כמו איסור, זה לא אסור, עוד לא ניתנה תורה, זה עוד יעקב אבינו זה לפני שניתנה תורה. נשא שתי אחיות. אמנם סוף סוף נכנס לתוך בטן החיה והוציאם לחוץ מן הטומאה. ולכן, ותקע כף ירך יעקב, כשיעקב אבינו נלחם עם שרו של עשיו, עם הסמך מהם, אז כתוב שמה? ותקע ירך יעקב. אפשר לפגוע ביעקב. למה? כי הוא סוף סוף נכנס, הוא עשה דבר שיש בו טעם של איסור, משהו קצת נראה, שתי אחיות, לא נושאים שתי אחיות. אבל התורה עוד לא אסרה את זה. אבל יעקב ידע שיש תורה ואסור. כך אומר הרמק, לעולם הקליפה לא נותנת להוציא מתוכה משהו טוב בלי שהיא מקבלת משהו במקום. אנחנו כן, אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו לא מבינים, אין לנו חלק בנסתרות, אבל הרמק אומר, הרמק יודע, הרי מה שקור דובר, הוא גדולה המקובלים. מה זה קידושין? אדם נושא אישה. מה קורה כשנושאים אישה? אז זה הבן איש חי מביא את זה, וזה מביא את זה בשם האריזל. כשאדם מקדש אישה, אז בעצם קורים שני דברים. לכל אדם נגיד במילים פשוטות, ואז קצת נחזור אליו. כל דבר, כן, כשמדברים על עולם רוחני, אז יש מה שנקרא אור פנימי ואור מקיף. אני לא יודע מה זה.
אני גם לא ראיתי את זה אף פעם, אני גם לא מקובל, אבל אני אומר לך מה שכתוב. יש אור פנימי ואור מקיף. ניקח לדוגמה, יש לנו את הגוף, יש אור שהוא נכנס פנימה. ויש אור שהוא מבחוץ לאדם, מקיף אותו. זה נקרא אור מקיף. למה צריך את זה, למה זה? כשתהיו מקובלים תלמדו. אבל צריך את זה. וכשאנחנו אומרים, כן, נרנך, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, באופן כללי, נפש, רוח, נשמה זה אור פנימי. חיה יחידה זה מקיפים, סביב לאדם. כשאדם נושא אישה, בקידושין, חלק מהרוח שלו, בקידושין, עובר לאישה, בחופה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, חלק מהרוח, מהמשהו הרוחני של האדם, מהנרנחי שלו, עובר אל האישה והופך להיות לה למקיף. כשהם אחר כך ביחד, חלק מהנרנחי שלו נכנס לתוך האישה, והופך להיות לה לאור פנימי. ואז יוצא שהאישה, כן, כשאנחנו אומרים, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד, הבשר אחד, איפה הוא יותר מתקיים? הם בעצם אחד, אבל איפה זה מתקיים? בצורה הפשוטה זה מתקיים בילדים. ילד שנולד הוא בעצם דבק, כן? פה יש אבא ואמא ביחד, זה בילד, הילד או ילדה. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. כשמולידים, הילד זה בשר אחד. אבל עוד לפני כן כבר באישה, כן, כשיש לנו, אצל המקובלים, יש דוחרה ונוקבה, כן? העולם הזה זה נקרא הנוקבה, והקדוש ברוך הוא משרה את שכנתו כאן. זה שיר השירים, הדוד והראיה, יש חיבור. אז לא אנחנו עולים לשמיים, אלא השמיים יורדים לפה, השכינה יורדת לתחתונים, יורדת אלינו. אותו דבר, בעל ואישה, בתוך האישה בעצם נהיה כמו אחדות כזו. יש לה את הנרנחי שלה הפרטיים, חוץ מזה, יש לה משהו מהבעל כמקיף וכאור פנימי. והיא הופכת להיות כאילו, הוא והיא ביחד. ככה מביא הבן ישראל, זה אריזל, ככה אריזל אומר. אומר אריזל, מה זה הילדים שנולדים? אותו אור פנימי, אותו חלק מהרוח של הבן אדם, של הגבר, שנמצא בתוך האישה, זה יהיה הילדים שהיא תוליד. הילדים שיוולדו זה ממנה. הבן הבכור שיוולד, הוא לוקח את עיקר, את עיקר הרוח הזאת, וזה נהיה הנשמה שלו. הנשמה של הילד זה ממה בלילה הראשון של החתונה, ממה שהבעל נתן בתוך האישה, מזה עיקר הילד הראשון. כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה, העיקר. והבן הזה כשהוא נולד, הוא משאיר משהו מהאורות בתוך האימא שלו. המשהו שנשאר, זה יהיה מה שיוולדו הילדים האחרים. ולכן כל הילדים האחרים הם צריכים במצוות כיבוד אביהם, כבד את אביך ואת אמך, זה מרבה שצריכים גם לכבד את האחים הגדולים. כיבוד אביהם, זה לכבד אבא ואמא, אבל גם אח גדול צריכים לכבד. למה? מכיוון שהקטן שנולד זה בזכות שהאח הגדול שהשאיר לו משהו להיוולד ממנו. לא לקח את כל, את כל הנשמות שהיה בפנים, אחר כך את הכל. לא לקח הכל, השאיר משהו. ואחרי זה הבן השני שנולד, הוא גם השאיר משהו בפנים לשלישי. אז השלישי חייב גם לכבד את השני, וגם את הראשון. כל אחד מכבד את זה שלפניו. וכשנגמרים בתוך האישה כל אותם חלקי נשמה שהיו בה, היא מפסיקה לילד. זהו, יותר פעלות ילד מהבעל הזה יותר. אין יותר נשמות לתת. זאת אומרת, כל הנשמות שנמצאות, כן? זה הכל מה שהבעל בקידושין. עכשיו זה, כדי להפעיל את זה, צריך קידושין, אור חיצוני, ואחרי זה, בקידושה, הבעל והאישה יש אור פנימי. כשעושים את זה לא נכון, בלי קידושים, בלי זקה, השם ישמור מה יוצא שם. רואים את התוצאות אחר כך. השם ישמור. זה אריזל. אני שוב, אני אומר לכם, אני אומר את זה בזהירות, אני לא מבין בדברים האלה. מה כתוב? אני רק אומר לכם, מה כתוב? אריזל. טוב. עכשיו אני קורא לכם גמרא מסכת ברכות. שאל רב יוסף, ואחר ילדה בת, זה כתוב אצל לאה, ואחר ילדה בת ותקרא את שמה דינה. אחר מה? אחרי מה? אחר זה אחרי מה? מה היה משהו לפני שכתוב אחרי?
אמר רב, לאחר שדנה לאה, ככה שאל רב יוסף, ענה לו רב, לאחר שדנה לאה דין בעצמה, ואמרה, 12 שבטים עתידים לצאת מיעקב. יעקב אבינו אמור להוליד 12 שבטים, 12 בנים. שישה כבר ילדתי. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, כבר נולדו, שישה ילדים. בלהה, שפחת רחל, כבר ילדה את דן ונפתלי. זלפה, שפחת לאה, כבר ילדה את גד ואשר. זאת אומרת, כמה ילדים נולדו כבר מתוך ה-י"ב שבטים? שישה לאה, עוד ארבעה בני השפחות, סך הכל 10, נשארו 2. כן? חשבון פשוט, נכון? נשארו 2. לאה עכשיו בהיריון שביעי, והיא לביאה, יודעת זה בן. היא אומרת, אם אני יולדת בן שביעי, זה אומר כמה יישאר לרחל להוליד? רק בן אחד, כי יש י"ב שבטים, אין יותר. 12 בנים. יצא שרחל תלד רק בן אחד. בן אחד יוצא שהיא תהיה פחות מהשפחות. השפחות ילדו כל אחת שני בנים. והיא תלד רק אחד. אמרה, זה לא טוב. אמר רב, לאחר שדנה לאה דין בעצמה, ואמרה, 12 שבטים עתידים לצאת מיעקב. 6 יצאו ממני, וארבעה מן השפחות. הרי 10. אם זה זכר, לא תאח אותי רחל כאחת השפחות. אז אתה ככה דין בעצמה. אז זה יכול להיות דבר. לא בסדר. מיד נהפכה לבת, שנאמר, ותקרא את שמה דינה. אחר שעשתה דין בעצמה, כן? לאה, בכוח הדין שהיא עשתה בעצמה, היא הפכה את העובר הזה שהיה זכר לבת, ונהיה דינה. הייתה בת וקרא לה דינה. ואז יוצא שעכשיו רחל יש לה פנוי להוליד 2 שבטים. רגע, אבל כשרחל התחתנה עם יעקב, כמה חלקי נשמה נכנסו לרחל? לכמה ילדים? בעצם רק לאחד, כי הרי לאה הייתה אמורה להוליד 7 בנים, לא 6. וכשרחל התחתנה, זה היה עוד לפני שלאה עשתה את זה, אז בעצם יש לה חלק של בן אחד להוליד. אומר, זה עד כאן זה גמרא. עכשיו תראו את האריזל על זה. הרוח שהשאיר יעקב ברחל בביאה הראשונה היה בו כוח לחלק בן אחד בלבד. רק ילד אחד יכלה רחל להוליד, והוא יוסף. ולכן הבן השביעי שהיה עתיד לצאת מלאה יצא מרחל, והוא בנימין. הבן הזה שלאה אמרה לא ממני, כן? דינה, תהפך לבת. אז הבן הזה בעצם מי זה? זה בנימין, זה הבן הנוסף שילדה רחל שלא הייתה צריכה להוליד אותו. ואומנם, כיוון שלא היה כוח ברוח שברחל רק לבן אחד שהוא יוסף, לרחל אין חלקי נשמה לתת, יש לה רק חלק אחד, זה מה שיעקב נתן לה, חלק אחד. ולא נשאר עוד כוח באותה רוח, רק מה שצריך לחיות עצמה נקרא נפשה. לרחל היה חלק של נפש אחת להוליד, וחוץ מזה יש לה את הנפש של עצמה, מה שהיא חיה. היא הרי חיה, רחל. זה מה שיש לה, זה נקרא נפשה. ולכן ביותה מעוברת הייתה בחיים. כשהיא התעברה בבן השני בבנימין, אז היא הייתה באמת בחיים. למה? כי איזה נפש הייתה לבנימין? נפשה שלה. הנפש של רחל הייתה בבנימין, זה החזיק אותה בחיים. וכשנולד בנימין, לקח הנפש ההוא שבא ולא נשאר בנפש כלל, ואז מתה בעת לידתה. רחל מתה בלידתה, כי בעצם היא נתנה את נפשה שלה לבנימין, כי היא רצתה בן. אז רחל, כך אומר האריזל, לכן היא מתה בלידתה. וזה שאמר הכתוב, והיא בצאת נפשה, כי היא מתה. ותאמר לה, מהלדת, אל תראי, כי גם זה לך בן. מה זה והיא בצאת נפשה, כי היא מתה? אם אדם יוצא לו הנפש, בטח שהוא מת. לא? אז זה והיא בצאת נפשה, כי היא מתה. כשנפשה יצאה ממנה ועברה לילד, אז היא מתה. ואמרה לה מיילדת, אל תראי, כי גם זה לך בן. רצה לומר, מה זה כי גם זה לך בן? זה כבר בשפה של מקובלים. כי נפשה יצתה ונכללה בבן ההוא שהוא שלה. כן, החלק הכי נמוך בפרצופים, כן, לאדם יש אב, אני אומר לכם מילים, אני גם לא מבין בזה, רק מילים. לאדם יש אב, סג, מה, בן. זה אורות, כנגד פרצופים. 4 אורות. יש אורות האב, אורות הסג, אורות המה, אורות הבן. הבן זה הכי נמוך, זה הנפש, זה המלכות. אז היא אמרה לה, כי זה לך בן. הבן שלך, אורות הבן שלך יצאו ועברו לבן. כי נפשה נתלה.
לכן נרמז מילת בן בראשי תיבה של בצאת נפשה. בצאת, בית, נפשה זה נון, ראשי תיבות, בן. ולכן נקרא בנימין, בן ימין, אורות הבן. בן זה 52 אורות, ככה זה, זה לא מקובלים. היא קרא לו בן עוני, בן עוני. אבא שלו אמר, לא, נקרא לו בנימין, אבל זה בן. בכל מקרה, אבל מה אנחנו רואים פה? לאדם, כשאדם ואישה, יש לה אור פנימי שהיא מקבלת מהבעל, וזה בעצם יהיה הילדים שיוולדו. זה יהיה הבשר אחד. לרחל היה רק לבן אחד, כי שבעה הייתה אמורה לו לדלאה. לאה ויתרה על אחד שלה, כשלרחל יש שניים. אבל השני הזה אין נפש. הוא קיבל את הנפש של, את הבן של אמא שלו, של רחל. ולכן בהכרח היה שרחל תמות בלידתה אותו. ושמעתי לזה רמז יפה בפסוק, יש איזה אחד בירושלים, קוראו לו הרב הרמוני, אני לא יודע מי זה, אבל ככה שמעתי את זה בשמו. ותראה רחל כי לא ילדה. רחל רואה שלא ילדת ילדים ליעקב, ותאמר ליעקב, הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. מה היא אומרת לו? הבה לי בנים, אני רוצה בנים. ואם אין לי בנים, יש לי רק בן אחד, אני מוכנה לוותר, אבל לי בנים, ואם אין, אם אין לי שני בנים בתוכי, אני מוכנה למות, שהנפש שלי תיכנס לילדים במקום הילד. זה הבנים שהיא קיבלה. טוב. אומר הזוהר, רבי יהודה שלח, כן, היום אנחנו כמו מקובלים, מדברים, זוהר, זה, ירי, זה, על מה הבא. כן, שלא לא היה שלאות פה למישהו שאנחנו מבינים משהו, כן? מילים, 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 קצת ככה... להרגיש טעם על הלשון, יש מצווה, יש דיבור. מה זה הדבר הזה? מאיפה זה בא? מה זה? אומר הזוהר. רבי יהודה שלח לרבי אלעזר. אותם שבאו בגלגול נשמה. מניין ימצא להם זיווג? זו שאלה, כן, שאנשים מתים על השאלות האלה. גלגולי נשמות, אנשים מתים על השאלות האלה. אז הזוהר שואל, אדם בא בגלגול נשמה. אז מה, כדי שיהיה לו אישה, אז צריכים גם לגלגל גם את אשתו? זקנה, מה היה שמשהו בגלגול? צריך לבוא עוד פעם. אז היא לא באה עוד פעם, רק הוא בא. טוב, אז הוא בא יורד לעולם הזה, אין לו נשמה שמגיעה איתו ביחד. מי תהיה הבת זוג שלו? אמר לו רבי אלעזר, כתוב, זה כתוב במעשה פילגש בגבעה, שהרגו את בני בנימין ונשארו רק 600 גברים, ולא היה להם נשים. אז עם ישראל שאל, מה נעשה לנותרים לנשים? מה נעשה להם לנותרים לנשים? איך נביא להם נשים? אין להם נשים, הרגו את כולם. אז אמרו לבני בנימין, לכו וחטפתם לכם נשים, תחטפו נשים. תחטפו. אז הוא אמר לו, פרשת בני בנימין תוכיח. ועל זה למדנו, שמה יקדמנו אחר ברחמים. אפשר לחטוף בת זוג של מישהו אחר. לא פיזית, חס וחלילה, כן? ברחמים, בתפילה. אדם יכול להתפלל, אני רוצה את האישה, את האישה, אבל היא לא חלקך, היא לא שלך, היא שייכת למישהו אחר, צריכה להתפלל למישהו אחר. הכוח של התפילות כל כך גדולות, זה יכול לגרום שמשמעים יענו לו, והוא יקבל את הבת זוג של מישהו אחר, כוח של תפילה. וזה, לכו וחטפתם לכם, אפשר, אפשר לקחת, להתחתן עם הבת זוג שהיא לא חלקו. כי אותו אחר אין לו בת זוג, שמה יקדמנו אחר ברחמים. אומרים לבן אדם, תשמע, כן, לדעה של תשעת הימים. לא מתחתנים, לא מתרסים אז. אחד אומר, סגר שידור, רוצה לסגור שידור, תרס. מותר לך בתשעת הימים. למה? כי לך תדע, אולי איזה מישהו מתפלל עכשיו חזק חזק שרוצה את האישה הזאת, אתה תשתהל אחרי תשעת הימים, תאבד את השידור שלך. שמה יקדמנו אחר. אז אתה אומר, ריבונו שלם, האחר הזה, שיקח שיתחתן עם בת זוגו, למה צריך את שלי? כי האחר הזה זה אחד שאין לו, הוא בגלגול פה, אין לו, הוא לא הראה לי טוב המשלימה שלו. אז הוא מחפש מישהי, הוא יכול להתפלל חזק, שהשם תזמן לי, ויקחו את שלך. ותמצא כגון זה, דומה לזה, אומר הזוהר, אדם שנשא את בת זוגו ולא נולדו להם בנים, ומת, אדם נשא אישה, פרשת ייבום, ולא נולדו להם ילדים, ומת. מה עכשיו קורה? אומרים לו, בוא, אומרים לאח, תיאבם את האישה, תתחתן עם האישה, והבן שיוולד זה יהיה במקום המת. מה זאת אומרת במקום המת? הנשמה של המת תיכנס בבן.
זוכרים שאמרנו קודם, שפרשת ייבום זה סוד הגלגול, זה גלגול נשמות. הנשמה הזו בייבום, הוא מת בלא בנים, לא זכה להמשיך. אז את הנשמה שלו מורידים עכשיו, תתגלגל בבן, והבן הזה, זה יהיה הגלגול שלו. יבוא אחיו, ויבם את אשתו, ויוליד לו ממנה בן. הבן הזה הוא המת שחזרה נשמתו לעולם, כך אומר הזוהר. זה הבן הזה, זה אותו אחד שמת. הנשמה הזאת יורד פעם שנייה לעולם. והפעם הזאת, בזאת השם אלה ילדים כבר. אבל יש בעיה, אין לו בת זוג. כי מי הבת זוג של הנשמה הזאת? אמא שלו. הרי הוא היה בעולם כבעלה של אמו, והוא מת בלא בנים. כן, עכשיו מורידים את הנשמה הזו פעם שנייה לעולם, על ידי האח והאימא. עכשיו, הבת זוג של הנשמה הזאת, זה האימא שלו בעצם, הוא לא יכול לתחתן עם אימא שלו. אז אין לו אישה. עכשיו, הוא יתפלל, רוצה שידוך, רוצה שידוך, רוצה שידוך. ייקחו מישהו אחר. וזהו, שמה יקדמנו אחר ברחמים. זו עוד דוגמה של אדם שיכול להתפלל, כי אין לו בת זוג, ויקחו למישהו אחר את האישה. שיכול להקדים אחר לעשות אשתו של השני ברחמים ובתפילות. אתם בטח דואגים, מי יודע, עכשיו יש לי איזה בת זוג, מחכה לי בעולם, ואיזה מישהו מתפלל, עכשיו עוד יקחו לי אותה. אז יש פתרון, לא צריך לדאוג. יש... ואף על פי שיכול להקדים ברחמים, לא יוכל אלא אם בעלה חיה והוא זכאי. כדי שמישהו יוכל לקחת לבן אדם את הבת זוג שלו, צריך להיות שהבן זוג האמיתי שלה, מגיע לו שיקחו לו את הבת זוג שלו. אם הוא אדם טוב, אין לה כדבר כזה לקחת לו את הבת זוג, משמיים לא יקחו לבן אדם כי הוא מישהו אחר מתפלל. מה פתאום מתפלל? מה הוא השם? אבל אם אותו אחד מגיע לו, כן? הוא לא בסדר. אז משמיים אומרים, לך לא מגיע והוא מבקש יפה, ייתנו את זה למישהו אחר. אז מי שדואג, פשוט תתנהגו יפה, זה הכל, לא יקרה שום דבר. עוד שאלה שאנשים מתים עליה. מחלוקת בזוהר. כן, אתם מכירים, שמעתם על חנוך. זה בעשרה דורות מהאדם הראשון ועד נוח, חנוך, נהיה מלאך, כחול אלוקים, מת צעיר. אז יש, אצל המקובלים, יש סגרה ספרו של חנוך, הספר של חנוך. שם כתוב, מהרוח שבאישה נבנה הבן, הוא מושך את רוח הנפטר ומתאחד ומתאחדות שתיהן. אמרנו מקודם שכשאדם מתחתן עם אישה, חלק מהנפש שלו אומר הזוהר, אני לא יכול להגיד דברים כאלה, כן? אריזה לא אומר את זה. חלק מהנשמה שלו נכנס לתוך האישה. ומזה יוולדו הילדים. כשהאיש הזה מת בלא בנים, אז אותו חלק ברוח שנמצא באישה מבעלה הראשון, על ידי האח שמתחתן עם האישה, הנשמה הזאת תצא לעולם. אבל היא מושכת אליה את נשמת האח המת. ומתאחדות שתי הנשמות האלה. עכשיו, מה זה, מה הם שייכות אחת לשנייה? כי הם היו אחת פעם. הרי לפני שהאח המת התחתן עם האישה הזאת, הכל היה אצלו. כשהוא התחתן איתך, חלק כמעט נכנס לתוך האישה. עכשיו, כשהאח הזה מת והאישה הזו מתייבמת, אז אותה הנשמה מתאחדת, מושכת את הנשמת האח המת, ושתי הנשמות נדבקות בחזרה ביחד, כי הם היו אחת לפני שהוא התחתן. להיות ביחד, וזה נשמת הילד שיוולד. והוא יקום, זה היקום, כן, הילד שנולד הוא במקום האח המת. כך אומר ספרו של חנוך. שואל חנוך בספר שלו, והגוף הראשון, מה יהיה עמו? מה יהיה בתחיית המתים? זה מה שאנחנו השאלות שאנשים מתים עליהם. מה יהיה בתחיית המתים? מה יהיה בתחיית המתים? הרי בעצם יש כאן נשמה אחת, שני גופים. הנשמה הזו הייתה פעם אחת חיה באיש אמת, בלי בנים. ואז הנשמה הזאת חוזרת בגלגול בבן של אשתו. אשתו מתייבמת, נולד בן, הבן הזה זה נשמת האח המת. אז הוא חי עוד הפעם. בתחיית המתים מי יקום? איזה גוף יקום? הרי כל גוף צריך נשמה כדי לקום. הנשמה הזאת, איפה תשים אותה? בילד או בראשון? שאלה מעניינת, אה? היה להם שאלות יפות. אומר בספרו של חנוך, הראשון שלו הושלם יעבד. הגוף הראשון לא יקום בתחילת המתים. החיים האמיתיים שלו זה בילד.
כי הוא יוליד ילדים, כבר הילד הזה יוולד ויוליד ילדים, זה הגוף המושלם הראשון, נמחק, אין יותר. פתח סבא ואמר, כן, זה זוהר בפרשת משפטים, ושם הזוהר הקדוש מביא שהתגלו לתנאים, התגלתה עליהם נשמה, וקוראים לה הסבא, ברגיל אצל המקורים קוראים לזה סבא דה משפטים, ככה קוראים, סבא שהיא בפרשת משפטים, זוהר עכשיו בפרשת משפטים, זו נשמה גבוהה בשמיים, שהתגלתה עליהם אלה התנאים וגילתה להם סודות. פתח הסבא ואמר, אותה נשמה פתחה ואמרה, הגוף הראשון לא יעבד ויקום לתחייה, הוא חלק על חנו, אומר לו, הגוף הראשון יקום לתחייה. למה? שסבל עונשו בכמה אופנים, דקות שבריחו לו מקפח שכר שום בריאה, חוץ מאלו שיצאו מאמונתו ולא יקומו לעולמים, יש כאלה שנהגים, זה עבודים, אבל אדם טוב יקום לתחייה, אבל הוא בלי ילדים, איך יקום, מה יקום, איפה הנשמה, מה הוא יקום? אז הוא אומר, הרי לנו שלוש רוחות, יש בעצם שלוש נשמות כאן. יש רוח אחת שנשארה הרי באישה, הרי בחתונה נכנס אליה חלק, בתוך האישה, וזה נמצא בה, זה קיים. יש את החלק השני, שזה נשמת המת. כן, הנשמה שעכשיו היא עלתה לשמיים, האח המת, שהוא עלה לשמיים, יש עוד חלק אחד בנשמה. ויש נשמה שלישית, נשמת האח, הרי האח הרי מתחתן עם היבמה, הוא גם מכניס משהו בשלו. יש פה שלוש נשמות. מה עושים עם כל השלוש האלה? אז אומר הסבא דה משפטים, להתקיים בשלוש רוחות אי אפשר. כן, זה הזוהר הקדוש כתוב בארמית, אני גם מתורגם לעברית, אבל זה כמעט מדויק. להתקיים בשלוש רוחות אי אפשר, אלא כך גבורתו של הקדוש ברוך הוא. נשמת האח ונשמת המת יהיו נשמת הילד. נשמת המת בגלגול יורדת בילד הזה. פלוס נשמת האח, שהוא גם נותן משהו לאישה, ביחד הם מתאחדים, וזה יהיה נשמת הילד. וזה מה שראינו מקודם בזוהר, כן, ולא בזוהר, בספר החינוך ראינו, שהילד הוא בעצם, הוא גם חלק, הוא גם, יש לו, הוא גם בן של האח המת, וגם בן של האח החי. הוא כזה בן של שניהם. שניהם יש זכויות בו. עכשיו, הרוח שנכנסה באישה, אותו חלק נשמה מהבעל שנכנסה באישה כשהיא התחתנה איתו, מה עם החלק הזה? והרוח שהייתה באישה פורחת, והקדוש ברוך הוא מזמין לו מקום ליד גן עדן, הוא מוסתר שם. וברוח זו יקום הגוף הראשון בתחיית המתים. אותו חלק שנמצא בתוך האישה מהחתונה, אותו רוח עוזב את האישה, והקדוש ברוך הוא שם לו איזה מסתור בגן עדן. מפחיד להגיד את הדברים האלה. ושם היא נמצאת. בתחיית המתים אותו חלק יחזור אל הגוף של האח המת. ומזה יקום לתחייה. כי החלק הזה הראייה שאח לא, הרי עד החתונה זה היה אצלו. בחתונה הוא העביר את זה לאישה. זה יחזור אליו בתחיית המתים. עכשיו שאנחנו כבר מקובלים גדולים, וכבר אנחנו מבינים כבר בסוד הייבום, מה זה ייבום, מה קורה, מה הדברים. המקובלים שמים לנו משקפיים, שאנחנו רואים, מדליקים את האור. כן, אבל שלא נעוף על עצמנו, אנחנו לא מבינים באמת, כן? זה מילים כאלה. רק קודם היינו לא מבינים בכלל. עכשיו אנחנו כאילו מבינים, אבל גם לא מבינים ממש. לא יודעים מה זה בדיוק, אבל מילים. טוב. מה זה חליצה? יש הרי שתי אלטרנטיבות. או ייבום, או חליצה. אם האח לא חייב להתחתן עם אשתו, עם האשתו של האח, הוא יכול להגיד, אני לא רוצה להתחתן איתה, לא אוהב אותה, לא רוצה. אפשר להכריח אותו. אבל כדי שהאישה הזאת תשתחרר מהכבלים אליו, עושים חליצה. באים לבית הדין, היא חולצת את הנעל של היבם, ויורקת על הרצפה, ככה יעשה לאיש אשר לא ירצה להקים בית אחי, האדם לא בסדר, אתה לא רוצה לדאוג לאח שלך. אומר הזוהר הקדוש, מה זה החליצה וחלצה נעלו? מה יש פה עם הנעל? מה עכשיו עם הנעל דווקא? מה יש בנעליים? מה זה נעליים? רבי יהודה אמר בשם רבי חייא. כתוב, אל תקרב הלום, של נעליך מעל רגליך. איפה זה כתוב? זה כתוב אצל משה רבינו כשהוא במעמד הסנה. אז הוא אמר לו, אל תקרב הלום, של נעליך מעל רגליך, תוריד את הנעליים.
וכי מנעל מתאר או מתאמה את המקום? מה בדיוק, מה הבעיה להיות עם נעליים שם בהר סיני? מה הבעיה עכשיו עם הנעליים? מה העניין פה? להוריד נעליים, מה העניין? אלא אמר רבי אבא, מלמד שציווה לו הקדוש ברוך הוא בדרך כבוד. כן, אנחנו יהודים מדברים בעדינות. מדברים בעדינות. אבל אומרים, כן, כולם יודעים קלה לשמה נכנסת לחופה. אבל מי שאומר, מדבר על זה, לא בעל גול נפש מגעיל. שמור על פה נקי, על פה טהור. כאן הקדוש ברוך הוא ציווה, הוא ציווה את משה רבנו בדרך של כבוד, בעדינות, לפרוש מאשתו מכל וכל. להתגרש מציפורה. פה הוא ציווה עליו. במשה כתיב, נעליך. וביהושע כתיב, נעלך. גם אצל יהושע, נראה לי זה היה ביריחו שם. אז הלך מתגלה אליו. אז הוא נושל נעלך, תראו את הנעל. שם זה נעלך, פה זה נעליך. שתי נעליים. מה ההבדל? שלא יפרוש מאשתו מכל וכל, אלא לעתים מזומנים. ליהושע היה הציווי, לא, כל, לא להתגרש לגמרי מאשתו, אלא יש תקופות שכן, תקופות שלא. מתי שבורא עולם רוצה לדבר, אתה לא יודע בדיוק את הסדרים. משה רבנו מכל וכל. כי המקום אשר אתה עומד עליו, מה זה כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש? מה זה המקום שאתה עומד עליו? מקום יש לך במעלה גדולה משאר בני אדם. בני אדם מצווים להתחתן. אבל אתה, משה רבנו, בגלל המעלה הגבוהה שלך של פה ופה הדבר בו, במראה ולא בחידות, תמונת השם יביט, כל הזמן בקשר עם בורא עולם, זה לא מתאים שאתה מחובר למשהו אחר, אתה רק עם בורא עולם. אמר לו, פרוש מן האישה, תעזור. יש לך במעלה גדולה משאר בני אדם. מדרגה נקראת קודש. קודש. ועל כן הצטווה לפרוש מאשתו בדרך נעל. אף כאן נמי היי נעל פרישות אישה. זאת אומרת, כשבמצוות החליצה, כשהיא אומרת לו, הוא לא רוצה להקים, הוא לא רוצה להתחתן איתי, הוא לא רוצה, הנעל זה כינוי למה? אדם, על מה אדם עומד? על הנעל, מה מחזיק אותו? אנחנו בלי נעליים לא יכולים ללכת. האישה בעצם זה כמו הנעל, היא מחזיקה את האדם. מחזיקה את האדם, זאת אפשרות. כן, זאת השם, תהיו נשואים, תראו, כשהאישה בילדה, עכשיו היא נמצאת בבית חולים, הבעל עבוד, זה דבר לעשות. כמו תפוס אותו בלי נעליים. לא יכול ללכת, לא יודע מה לעשות, לא יודע לחבר כלום, עבוד. היא חולצת את הנעל, היא אומרת לו, אתה לא רוצה אותי כאישה. שאני בשביל, אני רוצה להתחתן איתך לא כתה נחמד, אלא כתה אח של בעלי. ואני דואגת לבעלי שאין לו מת מן העולם ולא בנים, ואתה לא רוצה להקים השם. היא חולצת לו את הנעל. זה קצת להביא את המושג של החליצה, מה יש בנעל. אומר האריזה. חליצה הוא גם בסוד הגלגולים. זה גם קשור לכל הנושא של איבום של גלגולים. קודם אמרתי לכם זוהר, עכשיו אמרתי לכם אריזה. גלגול שאינו איבום, גלגול רגיל, אדם מתגלגל בזה העולם. כשמתגלגל איזה אדם בעולם והיה לו מקודם נרן, נרן זה נפש, רוח ונשמה, זה חלקי נשמה. אנחנו בשם כללי אומרים יש לו נשמה, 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 אבל נשמה זה נפש, רוח, נשמה. לאדם יש לו, כן, יש לנו חמישה חלקי, כל אדם, קומה שלמה, יש לו באופן תקין, יש לו נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. אדם כשיש לו נרן, כשחוזר לזה העולם, אינם נקשרים יחד. כשיש גלגול, לא כל הנרן יורד פעם שנייה, אלא מפוזרים בעולם בין הגופים, עד שיזכו כל אחד ואחד במקומו ויחזרו ויתקשרו יחד. הנפש יכולה לרד באדם פלוני, הרוח תתגלגל באדם אלמוני, הנשמה בעוד מישהו. ברור להם יודע איך לסדר את זה, אנחנו לא מבינים בדברים האלה. אבל גלגול רגיל, הנרן לא יורד שלם, מחובר, כמו בפעם הראשונה, אלא בתפזורת, מסיבות שהזוהר יודע אותם, אני לא יודע. אבל עניין היבום, ייבום יש לו תועלת גדולה. כי הרי מישהו אומר, למה צריך לייבם? הרי אם כל היבום זה גלגול, שיבוא בגלגול סתם ככה, בין הנשמה הזאת, כן, לא, לא, לא הולידה ילדים, שתבוא בגלגול סתם ככה, למה צריך בשביל זה את האח? סתם, שיגיד כמו כל גלגול רגיל. לא, ביבום יש מעלה, מה המעלה? אבל עניין היבום יש לו תועלת רב, שאינן מתפזרים הגימל מדרגות, אלא מביאים שלושתם יחד. אדם מת בלא ילדים,
נכון, יכול לרדת בגלגול, אבל אז הגלגול זה הצורה איך שזה עובד. למה? אני לא יודע, בורא עולם יודע, מקובלים אולי יודעים גם. קדמונים בטח ידעו. זה יורד, זה כזה... אם זה באיבום, כל הקומה יורדת שלמה. ופעם אחת סוגרים סיפור. הוא כאילו חי עוד הפעם, כל הנערן יורד שלם. לכן יש עדיפות באיבום ולא בגלגול רגיל. טוב. ויש לו גם כן חדה לראותה. מצד שני יש בזה גם קצת משהו לא טוב. שאין לו מציאות לבוא אלא בזו האישה. אבל כדי שאדם יוכל לרדת בנערן שלם פעם שנייה ולא מפוזר, זה רק על ידי האישה הזאת, על ידי אשתו שלו. אי אפשר. אבל מצד שני, אבל זה לא, אין כאן תורך גדול. האדם הזה גומר את התיקון שלו בפעם אחת, לא בשלושה גופים נפרדים, שזה תורך גדול הנשמה. וכשהוא חולץ, מה קורה בחליצה? כשהוא חולץ, מתיר קשר המנעל חליצה לרמוז על אותו קשר הנמרץ שהיה ראוי לקשור יחד המדרגות. הנפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. כן? שזה חמש קומות בעצם בתוך הנשמה של אדם, זה בעצם... נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, והם ביחד, הם ביחד. אם זה יהיה בייבום, כל החמש האלה יורדים ביחד. הוא אומר, אני לא רוצה לייבם, אז מה יצא עכשיו? שזה ירד בקה בתבזורת, כל פעם משהו אחר. אז הוא מתיר, הוא חולץ את הנעל, הוא מתיר את הקשר. ואז כביכול הוא פורם את הנפש מהרוח, ואת הרוח מהנשמה, ואת הנשמה מהיחידה. ועכשיו זה כבר ירד בתבזורת, זה החליצה. פותחים את הקשר, זה מה שקורה פה. ואתה על ידי התרת הקשרים גורם להתירם לפזרם איש לדרכו יפנה. זה קצת הזוהר, אריזה לזוהר, קצת נותן לנו קצת טעם. אנחנו לא מבינים בדברים האלה, כן? שלא לחשוב לרגע שהבנו פה משהו. אבל קצת פתאום אתם רואים שבמקובלים, מה שאנחנו רואים בתורה, את המצווה כמו שהיא, למקובלים כבר יש פה הרבה מה להגיד בעניין. אבל זה כמו, אנחנו אומרים, אנחנו פותחים חרך קטן בדלת, חריץ קטן. אנחנו לא רואים כל מה שבחדר ליד. אבל פתאום שבכלל יש עוד חדר. יש עוד מושגים, יש פה עוד דברים, יש כאן דברים. הרבה מה ללמוד, הרבה מה ללמוד. עכשיו רק איך אומרים על סוד היבום מה שהיה אצל יהודה, ובזה נסיים. הרמה מפנו אומר רמז, יהודה הרי הוא בעל תמר קלתו. אמרנו שלפני שניתנה התורה, היבום היה לא רק עם האח, אלא האח היה קודם, ואם לא, אז נשאר בני המשפחה. כל אחד יכל להתחתן עם האישה הזאת. התורה אסרה ואמרה רק האח. ויהודה בעצם, תמר רצה להתחתן עם יהודה עצמו. ואז כתוב שישבה בדרך והגיעה יהודה. ואז הוא אמר לה, אני אבוא אליך. אמרה לו, מה תיתן לי? ויאמר, אנוכי אשלח גדי עיזים מן הצון. ותאמר, אם תיתן ערבון עד שולחיך. הוא אמר, אני אשלם לך גדי עיזים. גדי עיזים מן הצון. יש גדי עיזים שהוא לא מהצון? עיזים זה צון. מה זה גדי עיזים מן הצון? גדי עיזים, גדי עיזים, כולם יודעים מה זה גדי עיזים. מה התוספת מן הצון? ואז היא אמרה לו, רגע, רגע, קודם כל תביא לי ערבון, אחר כך תשלח. העריך הכתוב, אומר הרמה מפנו, כן, הרמי פרז הרמי מנחם עזריה, הגדולה המקובלים. העריך הכתוב שהיה שכרה גדי עיזים מן הצון. כי מילה צון כוללת כבשים ועיזים. כשאתה אומר צון, צון זה כבשים, עיזים, צון. הכל ביחד. היא אמרה לו, גדי עיזים מן הצון. מה זה? כשנוציא מספר גדי עיזים, כן, תעשו גימטריה, גדי עיזים, תבדקו את זה בבית, אבל זה 144. גדי עיזים, 144. מן הצון. כן? שלח גדי עיזים מן הצון. מתוך הטון, הצון תוציא גדי עיזים. הצון בגימטריה, כמה זה? זה 146. 146 פחות 144 זה 2. תוציא לי גדי עיזים מן הצון. תוציא... 144 מתוך ה-146, יישאר 2. היא אומרת לו, אני רוצה 2. מי זה השניים האלה? יישארו בית תלאים מבוקרים. זה פרץ וזרח. זה שני הילדים שילדה תמר.
שלח לי גדי עיזים מן הצון. אני צריכה שניים. גדי עיזים מן הצון, ככה דרך הרמז. ואז היא אמרה לו, הוא אמר לה, אני אתן לך ערבון, אמר לו, תן לי ערבון עד שולחיך, עד שתשלח את הגדי עיזים, תן לי ערבון. ערבון זה בעצם שתי מילים, ער, בן. הרי תמר, מי היה בעלה? ער. נשמת ער נמצאת אצלה, נשמת ער הרצחה היא בום. אז אמר לה, אני אתן לך, זה יהיה נשמת ער, ערבון. הבן שלי, ער, נשמת ער. המקובלים מביאים כל מיני גימטריות יפות בדברים האלה, זה פלא פלאות, אני רק מביא את זה ישור בעצם כבר את הרעיון כבר, לא התחלנו אותו אפילו, אבל מה שהיה לי להגיד אמרתי, עכשיו זה רק, כבר דיברנו על זה, אבל זה גימטריות יפות. ערבון עד שולחיך, שולחיך זה גימטריה משיח. הרי מפרץ ילדה את זרח ואת פרץ. כן, המשיח הוא בן פרצי, הוא בן של פרץ. יהודה, דרך הבן שלו פרץ מתמר, וזה היה נשמת ער, יבוא המשיח. עד שולחיך, תן לי את ערבון, תן לי את ער, את הנשמה של ער. עד שולחיך, עד שיבוא המשיח, זה יהיה המשיח. 358 בגימטריה. וכשנולד, כתוב שזרח, כן, כשהם נולדו, אז כתוב שהיו תאומים, הראשון הוציא יד. ואז קשור עליו חוט אדום. ואז הוא הכניס את היד שלו בחזרה, ויצא השני. פרץ יצא לפני זרח. זרח היה צריך לצאת ראשון, הוציא יד, הכניס את היד. ויהי כמשיב ידו, הכניס את היד בחזרה, ואז יצא השני. וזה פרץ. למה פרצת עליך פרץ? מה אתה מתפרץ? יש אחד לפניך. ויהי כמשיב ידו, זה גימטריה, הוא ישיב את ידו, ויהי כמשיב ידו, זה גימטריה המשיח בן דוד.